שאתה לא מתחיל. יש פה שתי בעיות. בדיוק, בדיוק, בדיוק. עכשיו עושה דוגמה. אני אסביר לך, בוא נגיד לך, בוא נסביר לך. לא, לא, אני מאמין לתת שלא תמיד. זה נראה לי הגיוני, רק הוא אומר שזה לא ישים. עכשיו מחר זה לשלם את המשכנתא שלי, את הסחירות שלי, את הדלק שלי באוטו, ואם אני לא יהיה לי, אז נכון שזה לא משנה. יש לי שאלה, בוא נניח שתמות. מה זה משנה? אם הייתי מת, היה פותר לי עוד 30 שנה של סבל הנערו שנתקל. זה יכול להיות שהיית חוזר בעוד סיבוב, אבל תקשיב. לא משנה, זה... רגע, אבל תקשיב, תקשיב שם, תקשיב שם. בוא נניח שאתה מת. אבל עזוב, לא משנה. בוא אני אדלך איתך אחרת, תקשיב, בוא נלך אחרת. אתה טוען טענה בסיסית, אתה אומר שזה לא ישים. אתה אומר שאי אפשר ליישם את זה, כי זה נוגד את מהלך החיים של העולם שלנו, נכון? אם לא יהיה אכפת לי, אני לא יוכל, לא אשתה ואמות, בסדר? זה מה שאתה טוען, נכון? אז יש לי שתי תשובות, שתי תשובות. עכשיו בוא נניח שאתה צודק, שאם אתה תלך עם זה עד הסוף, אתה לא תוכל לשרוד בעולם נניח, אז תלך עם זה קצת יותר. אוקיי, כאילו אני לא אומר לך עד הסוף, לך קצת יותר. זה דבר ראשון, תבין מה התשובה נתן לך? לא אומר לך, אני לא אכפת לי משום דבר, אומר, תגיד, תקשיב, מה שאני חייב אכפת לי, מה שאני לא חייב לא אכפת לי. תציב אתה את הגבול, תציב את הגבול. אז אני חי כזה, אני הולך לפי איך שכאילו... רגע, אבל יש עוד אופציה, יש עוד אופציה, יש עוד אופציה. שאם תלך, ורוב האנשים לא עושים את זה, ולכן הם תקועים, אם תלך עם אחד הצדדים עד הסוף, אתה גם תהיה בסוף בשלום משני הצדדים. זאת אומרת, אם תגיע למצב שתגיד, לא אכפת לי משום דבר, כל כך לא אכפת לי, שגם לא אכפת לי שאכפת לי. ואז בעצם אתה הקפת את האכפת לי, ולא אכפת לי. יש את הדרכי מילות, יש את הדרכי מילות מהפרדוקס. אתה אומר, אם אני אגיד שלא אכפת לי משום דבר, אז איך אני אחיה בעולם שאכפת לי בו מדברים? זאת השאלה, נכון? תראה, אם אני אגיד שלא אכפת לי, אז איך אני אחיה בעולם שאכפת לי? אני יכול להגדיר את מה שאני שאלתי? אני עכשיו... כן, רגע, אבל בוא, אתה אומר דוגמה. טוב, אם אני אגיד שזה שווה, אז איך אני אקשיב מה הלקוח אומר? לא משנה, אנחנו מבינים, אתה לא צריך את הדוגמה, אתה מדבר על קו חשיבה. אם אני אצמד למקום שהכל שווה בעיניי, אז איך אני אדבר עם לקוחות, איך אני אתנהל בעולם, איך אני אסביר את זה? זה שלי כביכול בחברה. לא, לא יש יותר אינטרס, אבל אתה אומר, אבל אתה לא תשרוד. אתה מציג קונפליקט, אתה אומר, תראה, אני מבין מה אתה אומר, אני יודע שזה שחרר אותי מהפחדים, החרדות וזה וזה, אבל זה גם שחרר אותי מהעולם. זה מה שאתה אומר, נכון? התשובה הראשונה, אני אומר לך, תנסה לעשות את זה פחות. אבל זה אתה אומר, לא, אני לא רוצה פחות, רוצה עכשיו, תן לי פתרון. שיהיה בכלל בלי חרדות, אוקיי? נגיד. אז אני אומר לך שתלך לקצה, אחד מהם, נכון שזה מפחיד, נכון שזה מלחיץ, לא יודע מה, אבל בקצה של אחד הצדדים זה מסתדר. מה זאת אומרת? יש פה שני צדדים. צד אחד אומר, לא אכפת לי מה קורה לי. צד שני אומר, אכפת לי מה קורה לי, בסדר? יש שני צדדים. עכשיו, בוא נלך לצד של לא אכפת לי מה קורה לי. זאת אומרת, אם לא אכפת לי מה קורה לי, צריך אני אתנהל פה בעולם של אכפת לי מה קורה לי. תשובה אחת אומרת, אז מה יש תשובה? תשובה אחת אומרת, תראה, לך ללא אכפת מה קורה לי, תגיד, לא אכפת, לא אכפת לי מה קורה לי, וגם לא אכפת לי איך אני אתנהל. שנייה, זה תשובה הראשונה. היא כל כך לא אכפת לי, שגם לא אכפת לי מבחינתי, שאני לא אשלם את הזה, ושידרוס אותי הרכב. לא אכפת לי. כך, מה שיהיה, יהיה. זהו, שחרר לגמרי, לגמרי, שחרר, תחשוב שאתה לא קיים, מס, זהו, לא אכפת. תאורטי, אפשר לעשות את זה, אבל בדיוק לעשות. לא, אם אתה עושה את זה... דרגה, כשאתה גבל דקה הראשונה, אני אגלה לך בשושו. מהר מאוד. תקשיב, תקשיב. אם היית עושה את זה לחלקיק של רגע, היית מסתדר. אתה לא צריך לעשר דקות. אתה מספיק של אלפית המילימטר של השנייה, עשית את זה, אתה בן אדם אחר לנצח. עד שיתחלף לך המוח. בעיקרון זה מספיק חלקיק של רגע אחד, שאתה אומר, וואלה, לא אכפת לי כלום, וזהו, וזה נגמר. זהו, אין לא משנה. לא, ועכשיו, אחרי שאתה אומר את זה, אז אם אתה באמת חווה את זה, עכשיו מעצמו, אתה הולך, עושה, נלחם, נאבק, מה שאתה רוצה. אבל אתה מחובר למקום של השווה המוחלט. אתה מבין מה אני מנסה לומר? כן, אבל אני כאילו... מה אתה הבנת? בוא נגיד, לפעמים יצאתי מעצמו, שנקרא בתמונה הגדולה, יצאתי החוצה. אבל לא בשלמות. אבל לא בשלמות. אני לא יודע מה זה, אף פעם, מה שתיתי. פס אנחנו... אתה יודע מה זה בשלמות? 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 אתה נכנס עוד פעם לחיים? אתה יודע מה זה בשלמות? לא. אז אני אסביר לך. בשלמות הכוונה בלב שלם. מה זאת אומרת בלב שלם? שאתה הולך ברחוב, ומבחינתך אתה כלום. זאת אומרת, מבחינתך אכפת לך מה יקרה לך, כמו שאכפת לך מה יקרה לפילים שנמצאים פה. אתה מוטרד מהיקר לפילים? לא. עכשיו תחשב שאתה שקוף. שאתה חווה בחוויה
שלך, מבחינתך אכפת לך מה יקרה לך, כמו שבא לך מה יקרה לך. אני יכול לחשוב ולשכוח את עצמי, כי אם הוא ראה את אני עושה לדעות. אבל קודם כל אני מסביר לך שזה נקרא בלב שלם. לב שלם, אתה יודע איך אתה מגיע לזה? אם נגיד היית מבין את מה שהוא אמר קודם, היית מגיע לזה. אם היית חושב שאין לך בחירה חופשית, אז ממילא היית שם. כי אם אני בחירה חופשית, אז בכל מקרה זה לא משנה שאני מוטרד, או שאני מוטרד. דדי, כי מצד אחד יש לו בחירה חופשית, מצד שני אין לך בחירה חופשית. הוא לא בטוח, הוא לא בטוח. מאיפה בחירה חופשית? לא משנה, הוא לא בטוח שאין לו. לא משנה, אני אומר לך, ממני אישית, ממני אישית, ישבתי, הייתי לחוץ, מה יהיה איתי, איך אני אסתדר? אמרתי, זהו, לא יודע שום דבר, כלום, כאילו זהו, לא יודע ללכת, מבחינתי אני גם לא יודע ללכת. כלום לא יודע, זהו, סגור, סופי, שחרנו לגמרי, זהו, סגור, סגור, כל הצדדים. עכשיו פתאום התחלתי ללכת, זהו, תאמין? וזהו, ועכשיו אני מדבר איתך. אתה רואה, וכך התפתחו האירועים. אבל החוויה היא כל כך חזקה, שמבחינתך אתה לא יודע כלום. כאילו אפילו איך קמים אתה לא יודע. לא יודע כלום, כלום, כלום לא יודע. לא יודע איך קמים, לא יודע לדבר, לא יודע איך קוראים לי, לא יודע שום דבר. זה חוויה או חרדה? זה חוויה, למה חרדה? לא, לא, זה חוויה, זה חוויה סוף הדרך. זה נשמע לכם שייחס על לחץ, מה יהיה איתי? לא, זה היה לפני, לא, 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 לפני כן, תראה, אני ישבתי עם עצמי, ניסיתי להבין מה נסגר איתי. אמרתי, רגע, אתה מחליט, אתה לא מחליט, אתה כן מחליט, לא מחליט, אתה כן רוצה, לא רוצה. אז אני לא אסכים שמיליארדים כמוך יש לי מלחם, אף אחד לא יקן. אבל אני אגיד לך לאיפה הגעתי בסוף, אני אגיד לך לאיפה הגעתי בסוף. עכשיו, פחדתי כי הבנתי שאני לא מנהל. אבל אמרתי, רגע, אבל אם אני אזדהה עם זה שאני לא מנהל, אז ידפוק אותי. אמרתי, מה זאת אומרת? אבל אתה כבר עכשיו לא מנהל, זה לא משנה שאתה חושב, בפועל אתה לא מנהל. אני לא יודע לחשוב אפילו, כמו שאתה אומר. זה לא הגיע לי ביום אחד. בסוף זה התגבר עליי, בסוף זה התגבר עליי, שראיתי את זה מול העיניים, כאילו זהו, ואז כבר אתה משחרר לגמרי. עוד פעם, עוד פעם, תקשיב, אני ישבתי והבנתי... אז אמרתי כמו הנס, כמו שאתה אומר. לא, אבל זה תהליך שגרם לזה לקרות, זה לא מעצמו. אני חפרתי וחפרתי מי אני, מי מחליט לי, מי שולט בי, וכו' וכו' וכו'. חפרתי את הסיפור, ואז בסוף הגעתי לזה שאני לא קיים בכלל. אוקיי? עכשיו, היה לי, כאילו, הבנתי שאני לא קיים. לא הבנתי איך אני מבין את זה, כי אני מבין את זה שאני קיים, אבל הבנתי שאיכשהו שאני לא קיים גם כן. עכשיו, אם הייתי מזדהה עם זה, אתה אומר, רגע, אבל אם אני אלך עם זה, אז כאילו, אז איך אני אדבר? כאילו, אם אני אגיד, וואלה, לא קיים וזהו, אז איך אני יכול עכשיו לדבר? כאילו, איך אני יכול לקום? כאילו, כי אם אני חושב שאני לא קיים, וזה נכנס לראש, כאילו, אם זה ממלא אותך, אז אתה לא יכול לפעול. תן לי, אני רק להגיד, את הדבר הזה שנקרא לא קיים. וזה מלחיץ, כי אתה אומר, רגע, אבל מה יקרה לי? מה יקרה לי? מה יקרה לי? ובסוף זה היה כל כך חזק, שזה כבר לא ימנותי גם מה יקרה, כאילו, מבחינתי זה לא קיים וזהו. נגמר הסיפור. עכשיו, בלא קיים אתה לא קיים, ועכשיו אתה פותח את העיניים, עכשיו אתה פותח את העיניים, אה? הנה, אני פה, איך אני פה, לא יודע, אז אתה מדבר. אז עכשיו אתה מסתלבט את מה שאתה אומר. לא אתה מסתלבט, עזוב, אני לא מגדיר. עוד פעם, אני לא מגדיר, לא יודע. עכשיו, בוא נמצאת, אין איזה שם. נמיד עכשיו זה מצלמה, נכון? המצלמה הזאת, יש לך חלקים, מעגלים חשמליים, תכלס המצלמה הזאת לא קיימת. נו. זה עכשיו מנגנון מסוים. נכון? נניח. אז אני יכול לראות את עצמי בתור מנגנון. אתה לא מבין למה התכוונתי. שנייה, אני... לא, היא קיימת כמעט, היא קיימת כבגלל... היא קיימת, אבל איפה הישות? כאילו, הישות שקיימת בי, אז זה החושב, אתה יודע, או משהו... כשאני אמרתי לא קיימת, כשאני אמרתי לא קיים, זה לא קיים בכלל. זה לא קיים כביטוי של, זה לא קיים בכלל. כשאני הגעתי ללא קיים, זה בכלל לא קיים. זה לא אני קיים כביטוי של. לא קיים, זהו, סמור, לא קיים, בגלל. עכשיו אני בדור מנגנון, בסדר, אורגני, מחשבה וכל הדברים האלה. בסופו של דבר זה כאילו ניקח את כל העולם, זה פתקת אחד גדול. אתה לא מבין, אני מדבר לך משהו אחר. אין מנגנון. כלום זה כלום. כלום. לא מנגנון, לא עולם, לא יקום, לא מקום, לא זמן, לא תודעה, לא רגש, לא כלום, כלום. סדור, זהו, כלום. מחק? אבל לא משנה, מה אני בא לעשות? תכף, מה אכפת לך? עכשיו דבר... אתה פח חדור, מה אכפת לך? לא אכפת. סתם, אה? חשבת על המקום שאתה אומר מעצמך? לא חשבתי, לא חשבתי, תקשיב, אני מסביר עוד פעם, תקשיב. יכול להיות שמה שאני אומר בלתי אפשרי, ומבחינה הסתברותית, אני לא חושב שבחמש דקות הקרובות גם תבין אותו. בסדר? כי לפניך ניסו והצליחו בחמש דקות. אני לא אתן לך קו מחשבה. כן. יכול להיות שגם לא תבין אותו בכלל, ובגלגול הבא, אם יש גלגול הבא, תזכר בו. לא משנה, אני נותן לך קו חשיבה. הקו החשיבה אומר שיש מקום שבו זה כל כך שווה בעיניך, עד כדי כך
שקודם כל לא אכפת לך באמת משום דבר, באמת לא אכפת לך מכלום, תגיד שזה שיא הייאוש, תגיד שזה שיא האושר, זה לא אכפת לך, אבל מבחינתך שכולם השתינו עליך, כולם השתחוו לך, אין איזה שום משמעות, אוקיי? זה דבר ראשון. הקיר, אכפת להם תשתין עליו ותשלח לו פרחים? רק הקיר, לא יודע. עכשיו, נגיד שלקיר אכפת, לפיל שנמצא פה אכפת, בכלל לא אכפת לו, אוקיי? עכשיו, הוא אפילו לא מגיב, אתה רואה, תשתין עליו, אתה רואה, זה לא אכפת לו, לא, הנה עובדה, לא, לא אמר שום דבר. עכשיו, יש מצב תודעתי שבו באמת לא אכפת לך משום דבר. זה דבר ראשון. עכשיו, דבר שני, לפעמים זה כל כך לא אכפת לך, אם אתה באמת מגיע למקום של השווה, משם אתה יכול עכשיו לפעול, עכשיו תשאל, אז לפי מה אני פועל, זה קורה מעצמו. זה כמו לשאול למה יש עולם, או למה איזה, זה קורה מעצמו. מה? או למה אתה נושא. זה פועל. זה פועל, יפה, זה פועל. ועכשיו גם הרגשות פועלים, גם המחשבות פועלות, גם האמונות פועלות, גם הפחדים פועלים, הכל פועל. הכל פועל, אבל זה במקום אחר. אני מה שאני לא מצליח להבין, כאילו, לקייל את עצמי, נכון שיש לי כאילו הרגשות, והרגשות האלה כאילו גורמות לי לפעול. אז יש כאילו דברים שתובע שבא לי קרמבו, אני יכול להגיד לעצמי, זה לא מבט לקרמבו, ומצד שני, זה קרה קרמבו. עכשיו, איפה אני זה שמחליט אם לקחת את הקרמבו או לא לקחת את הקרמבו? אני רוצה להגיד לך. ופה תמיד אני כאילו נתקע. אז אתה נתקע בנקודה. אני תמיד נתקע. אתה נתקע בנקודה אחרת, אתה נתקע בנקודה של המילה אני. שאתה אומר אני, למי אתה מתכוון? שם אתה נתקע. לא, רגע, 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 תעצור, תקשיב שנייה. כל מה שאתה מספר זה סיפורים, אני רוצה, אני לא רוצה, אני כן רוצה. אבל מי זה אני בכלל? מי הוא? מי הוא? אז אני אגיד לך, אז אם אתה תלך פנים על האני... יש לי שם. מה? יש לי מעניין, לא יודע. נניח, לא משנה. עכשיו, אם אתה תלך לאני פנימה, אם אתה תלך לאני שלך פנימה, ופעם אחת תפגוש את מי שאתה באמת, לא, אבל לא מה שאתה קורא לזה כלום. אתה קורא לזה כלום, הכוונה בלי גוף, בלי תודעה, רק ישות. לא, מה זה אני? זה כמו שאתה יודע, מה זה הרצון שלך? כל שאני מגיע, לא יודע. תקשיב. עופר כמה שיותר עמוק, לא יודע. תקשיב, אם פעם אחת תהיה רק מי שאתה במהותך, אז אחר כך תמיד תוכל לחוות את זה עוד פעם. כאילו במהותך, בבסיס בראשון, אתה כלום כלום. לא הכוונה אני כלום וגם הוא כלום. לא, זה כלום אחד שאתה הוא ההוא. כאילו, אתה אם תלך הכי עמוק, אתה בעצם מגיע לראשון של כל הדברים, נכון? תבין שאתה, שאתה אומר אני, אתה מתכוון לדבר שמחיה את סך כל הדברים כולם? לא, לדבר הזה שבחברה קוראים אתה. לא, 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 ברור, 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 ברור. אבל גם כשאתה אומר אני זה לא הגוף שלי, אני זה לא הרגשות שלי, אני הצופה. אבל זה לא אמת, אני אסביר לך למה לא. כי האני האמיתי זה הדבר שנמצא לפני סך כל הדברים. זאת אומרת, הדבר שנמצא לפני המקום והזמן בכלל. דיינו, כלום, כלום. עכשיו, אם פעם אחת תצליח לחוות את זה, להבין את זה, אז אחר כך שתגיד אני, אז קודם כל יהיה לך כלום. כלום, כלום, לא? אחר כך יהיה לך צופה, מתבונן, רוצה, לא רוצה, מזדהה חלקית, מזדהה הרבה, מזדהה קצת. ובתוך האני של המתבונן ואילך, יש לך תחושות, רגשות, פחדים, כעסים, אבל כשתגיד אני, תמיד גם יהיה לך את הכלום. שזה לא מתבונן, שזה לא צופה, שזה לא עד. לא, לא. כלום, כלום. לא, איננו, לא קיים. נשמע כיף. אה? נשמע כיף. בוא נגיד רע, זה לא. אתה לא יכול להיות רע גם כן. גם אם תרצה, זה לא יכול להיות רע. תבין, אני אשביך עוד פעם. תבין משהו. יש אותך, אתה קיים, אתה קיים. ברור, הרבה כמוך, אתה קיים, אתה קיים, השולחן קיים, זה קיים, זה קיים. עכשיו, אתה אומר, אני זה לא היד שלי, אני זה לא הרגל שלי, אני זה לא הראש שלי, אני זה לא הגוף שלי, אני זה לא הרגשות שלי, אני זה לא המחשבה שלי, אני זה לא הרצון שלי, אני זה משהו שמתבונן ברגשות, תחושות, גוף, הזדהויות, זה זה. אבל זה לא יכול להיות שזה אתה. למה לא? ומי זה הצופה? הצופה עצמו זה כך עוד צעד אחד אחורה, שהוא מחוץ לכל הדברים האפשריים. מי זה? כלום. איפה הוא? לא, אני מסביר לך, תקשיב. קח את כל הדברים האפשריים. אני אומר, אני עשיתי פסיכי עכשיו. אם אני מוכן לגור על הדברים האפשריים, אני יכול להגיע לך לשכל, למפנה של השכל. אבל לא משנה, תקשיב, לא משנה. הלכנו רחוק מדי. לא, אם זה אני, אז אני זה גם אי, וזה הוא. כן, אם אתה הולך בסוף. אני אתן לך דוגמה. אתה נגיד... יד. תקשיב, אתה רואה את עצמך פה? אתה רואה אותה פה?
עכשיו, כשאתה אומר אני, תחשוב שזה גוף אחד, שזה גוף אחד, וכשאתה אומר אני, אתה מתכוון לזה. בסדר? זאת אומרת, כשאתה אומר אני, אתה מתכוון שכל אלה בתוכך, נגיד. כולל אתה. כולל שגם התודעה שלך היא בתוכך. אני לא קורא לי. לא שהם בתודעה, לא שהם בתוך התודעה שלי. שאתה שאני נותן הקפה עכשיו, זה לא יכאב לי. טוב, זה יכאב לך. אני לא ארגיש את הכאב אבל. לא, לא. תקשיב, אם עכשיו ייתנו מכה ליד הזאת, היד הזאת לא תרגיש. אבל כי אתה אומר, כי אם אתה אומר זה אני וזה לא אני, אז אני לא מרגיש את זה. אבל אם אתה אומר זה אני... אם אני מתחבר לזה, אני לכללי, אז אני כאב, זה הכוונה. אבל, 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 הגענו הכי תרחק. למה? זה יפה לך. אני יודע שזה יפה. בוא נראה, אני צריך להיות כאילו... אני רוצה לחבר אותך לבוא לכאן בארץ. נו. הכל זה רע. מה? תוציא אותנו על זה רע. להגיד שואל זה רע, זה רע. לא, שואל זה לא טוב ולא רע. תלוי את מי שואלים, תלוי באיזה יום. אבל אם אתה רוצה שאיר אותנו, אם אתם מדעת כפה, את יכולת שלו גם פה. לא, אפשר להגיד בגלל זה השואה זה טוב. למה? כי למישהו זה היה טוב, אז גם לשני זה טוב. לא, לא, תקשיבי, שואה זה אירוע שאפשר להגיד שהוא טוב, שאפשר להגיד שהוא רע. ואפשר להגיד שזה לא טוב ולא רע. ואפשר להגיד שזה שני. אפשר להגיד שזה גם אני, כמו שאתה אומר. תקשיב, לא משנה, די, עזבו. מההתחלה. אתה שאלת שאלה מאוד ספציפית. אתה שאלת איך אפשר לשלב גם וגם. תשובה, או במילונים שונים, ואם אתה אומר לא מתאים למילונים שונים, אני רוצה הכל באחד. אתה אומר, אני רוצה להיות 100% באחד, אז זה עובד ככה. בהיגיון, אי אפשר להיות 100% באחד, ובו זמנית להיות בנפרדות, כי זה היפוכים. או שאני 100% באחד, או שאני קצת באחד וקצת בנפרד, או שאני רק באחד, אז אני בכלל לא בנפרד. אני לא יכול להיות רק הכל שווה, ובו זמנית להגיד, רגע, אבל זה לא שווה. נכון, אתה צודק. בהיגיון אין אפשרות שגם תהיה פה בעולם שלנו וגם בחוויה שלך תהיה ברק אחד, ולכן מבחינתך אתה צריך להחליט זה או זה, או שאתה מתפשר ואתה תמיד תהיה גם בנפרדות וגם בחוויה של הכל שווה, או שאתה אומר אני הולך להכל שווה, לא אכפת לי מה שתהיה בנפרדות. מבחינתך אתה צריך לבחור אחד מהצדדים. זה מבחינתך. אני מספר לך, כי מבחינתך לא יכול להיות שאני רק חושב שזה אחד, ובו זמנית אני חושב שזה יותר טוב מזה. פשוט תבחר. קשה לך, נדפקת. אבל בעיקרון ככה זה עובד. עכשיו, אני מספר לך בשושו, שאם תהיה כולך באחד...